בעיתות משבר, מלחמה, כמו גם בשגרה, הקליניקות המשפטיות של הקריאה האקדמית אונו, כאן, בשבילך ובשבילך. אנחנו ממשיכים להעניק סיוע משפטי בחינם לכל האוכלוסייה. איבדתם את מקור ההכנסה שלכם בעקבות מלחמת חרבות ברזל, ואין לכם זכאות לקצבת אבטלה? תוקף קצבת הנכות שלכם עומד לפוג? מתגוררים בדיור ציבורי ופונתם מביתכם בעקבות המלחמה? זכאים למענקים והטבות בעקבות המלחמה, אך חשבון הבנק שלכם מעוקל? אם אתם לא יודעים מה הזכויות שמגיעות לכם בעקבות מלחמת חרבות ברזל, או לא יודעים כיצד למצותן, אם אתם לא יכולים לעמוד בהתחייבויות הכלכליות שלכם בעקבות השלכות המלחמה, אנחנו כאן בשבילכן ובשבילכם, בקליניקות המשפטיות של הקריאה האקדמית אונו. השירות אינו כרוך בתשלום. בעת מלחמה, בה מאות אלפים נפגעו פיזית או נפשית, איבדו את יקיריהם ופנו מבתיהם, נדרשת ידרגנות מערכתית מחדש. אנחנו כאן, בקליניקות המשפטיות של הקרייה האקדמית אונו, כדי לאתר ולמפות את הצרכים החדשים והחירומיים של תושבי ישראל, ולהניע את רשויות המדינה לפעול באופן מיטבי בתקופה קשה זו.